אנחנו פה עם החבר שלנו, אני ווחש, עם החבר שלנו יששכר דוב הכהן. יששכר דוב הכהן הוא קלייזמר, והוא בא אליי עם שתי בשורות, אחת לא טובה ואחת טובה. אחת שהקלייזמר שלו נשבר, ואיך אפשר לעזור לו שהוא יחזור לנגן. ושניים, שהוא הכיר בחורה קשרה וצנועה מבית טוב. ווחש, לא נפריע. והם באו בברית האירוסים, והם הולכים בשעה טובה להקים בית נאמן בישראל. בעזרת השם. אז מה אתה הולך לנגן לנו עכשיו? כך סוף, מה שביקשתם. בסדר, אז יאיך סוף של רבי אהרון הגדול מקרלין. יפה. יפה, תתחיל. שתזכה להקים בית נאמן בישראל, ושיגיעו נגינותיך עד למרון. אמן, תודה רבה לך. כל טוב. כמה שעזרת לי. תגיד תודה לבן אדם נדיב בשם נחום, שגר בירושלים, והוא איש צדיק גדול, והוא מאוד ישמח לשמוע את הנגינה שלך. תודה רבה לך, נחום, ירושלים. בדיוק, כל טוב. מי זה חבר שלך? נחום הזה הוא